עכשיו אנחנו חוזרים לכנסת ואומרים לילה טוב לחברת הכנסת נורית קורן, שלום לך. שלום, ערב טוב. ביקשנו אותך ביום הדרמטי הזה בכנסת, סביב חוק המרכולים, לדון בשני עניינים לא פחות חשובים לטעמנו. קודם, זה הקשור לתפקידך כחברת הוועדה למינוי שופטים. היום פרסמה שרה שקד את רשימת 25 המועמדים לבית המשפט העליון, הבחירה בחודש הבא. דעתך על הרשימה משקפת מספיק את השינוי שאנחנו רוצים לראות? כן, יש אנשים מכל גווני הקשת, אנשים אקדמיה, עורכי דין פרטיים, שופטים. כן, רשימה טובה, כל מי שנכנס ראוי כן. ומועמד טוב. חברת הכנסת קורן, אבל בולט את העובדה שברשימה הזאת, מתוך 25 מועמדים, יש רק 5 נשים. זה קצת מאכזב, לא? גם בפעם הקודמת לא היו מספיק נשים. לצערי, נשים רבות לא מציעות את עצמם, וגם אני מקווה שבעתיד יהיו יותר נשים. צריך לזכור דבר אחד, אני בעצם מסתכלת על הרשימה הזאת ואומרת שאני מסתכלת לעתיד. בעצם כאן זה המקום לפנות לשופטים הצעירים שלנו, שאני עוקבת אחרי שופטים צעירים ואומרת להם, תהיו טובים, תתמקצעו, תהיו איכותיים, ותהיו, באמת תצברו את הזמן של שפיטה, וגם העתיד זוהר לבוא לבית משפט עליון. וכך אנחנו נבנה בעתיד נבחרת מצוינת, שתיתן גם מענה לנשים, גברים, ולכל האוכלוסייה, ובעצם לפתוח את שערי בית משפט העליון, ומערכת בית המשפט כולה. אוקיי, דיון חשוב מאוד היום בוועדה המיוחדת לפרשת אלמותם של ילדי תימן, הוועדה בראשותך, באשר לחלקו של ארגון ויצו בפרשה הזו, ילדים שהיו תחת אחריות ויצו נעלמו. נכון, ויצו הוא חוליה מאוד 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 חשובה בנושא של פרשת העלמותם של ילדי תימן מהמזרח והבלקן. ואני שמחה שסוף סוף ויצו הגיעו לדיון, שדיון מתוכנן מראש שהודענו להם, כי בעבר ביקשנו מהם להגיע והם לא הגיעו, ועכשיו הם הגיעו. ובעצם הישג גדול לוועדה היום שנפתח ערוץ לשיתוף פעולה בין ויצו לבין המשפחות, שבעצם הושג עכשיו דבר חדש, כן. שנוכל לקבל ולראות את הארכיונים שלהם, מסמכים נוספים שישפכו אור על פרשת ילדי תימן, המזרח והבלקן. ובעצם לויצו היה תפקיד מאוד חשוב. הם קיבלו את גלי העלייה, הם טיפלו בילדים, הם שימשו מרפאות, בתי חולים, ואפילו היום כן. הם הודיעו שהם אפילו נתנו שירותים של פגייה. אבל האם הארגון הזה, חברת הכנסת קורן, שימש צינור לאימוץ, הוצג למשפחות העולים כגוף מסייע, ובפועל הילדים הועברו דרך ויצו, חלק מהילדים כמובן, הועברו בסופו של דבר לאימוץ. האם זה מה שקרה? אז תראה, בעצם הילדים מצאו את הדרך, אם זה היה מהמחנות, לבתי הילדים, ומבתי הילדים הם הגיעו לויצו. אם הם הגיעו לויצו להמשך טיפול, או למנוחה אחרי מחלה, ונכון, אנחנו הראינו לויצו מסמכים, שבמסמכים האלה בפירוש נאמר לנו שהילדים היו מיועדים לאימוץ. מה שקורה שאנחנו צריכים לבוא ולבדוק את הנקודה הזאת, מה היה חלקם באימוץ הילדים. האם הילדים נמסרו לאימוץ על ידי ויצו או על ידי משרד הסעד, כפי שהם טענו פה בדיון. ובעצם האנשים שנמצאים היום, זה הנהלה חדשה, כן. עם רוח חדשה, שמוכנים לאפשר למשפחות לבוא ולראות את התיקים. לטענתם, רוב התיקים נמצאים בארכיון הציוני, שהוא פתוח לכל אזרח בישראל, ויש תיקים שהם תיקים של ילדים חולים, על הטיפול שנעשה בהם, והוא פתוח למשפחות. אני כיושבת ראש הוועדה ביקשתי לדעת האם אנחנו נוכל לקבל את התיקים הללו ולראות מה יש בתיקים הללו, האם יש בהם מסמכי אימוץ שבאמת הילדים נמסרו לאימוץ, והדרך בעצם עכשיו נסללה להידברות ולפתיחה. אני מקווה שאנחנו נגיע לשם ונוכל לראות את התיקים,
ולדעת מה היה חלקה של ויצו בתוך האימוץ ואנחנו, ומסירת הילדים, ואנחנו, ולראות כן. מה עלה בגורל הילדים שהיו היו בחזקתם ושם הם נעלמו. אני מקווה לשיתוף פעולה פורה עם ויצו. אוקיי, חברת הכנסת נורית קורן, תודה רבה לך, לילה טוב, תודה רבה לך. תודה גם לך, אמיר.